למעשה, גם אם אנחנו לוקחות אפידורל, אנחנו רוצות להיות מוכנות. שאיפה. 2. את תהליך ההתברגות. כן, השרירים האלה. שלב ההכתרה נקרא כך. אז כמות האוקסיטוצין עולה משמעותית. ליצור מעגלים. רוצה לאסוף אותם פנימה. שזה יכול לראות אחרת, זה יכול להרגיש טוב. כשאני אוחזת בשד, אני משתדלת ש... מינוס 4, מינוס 3. שואבת, ארוך, ארוך, מחזיקה. הצירים יהפכו להיות הרבה יותר מורגשים. נחשפים החוצה באופן הזה. השאיפה שלנו היא למעשה למקסם את כמות האנדרופינים בגוף. אז הבלוטות שיש לנו באתרה מסביב לפטמה. שניות. פתיחה של בית החזה. צריך לראות את השלייה יוצאת החוצה.